Mauske, hey, Mauske, hi, Mauske, wow. למקומות והיכון קדימה בואו! תכניס תוקול והיה ללא שום פחד מאוס אני, מאוס אתם, מאוס ביחד! מאוס אני, מאוס אתם, מאוס ביחד! פיסקה, מוסקה, מאוס ביחד! מאוסקלים, מאוסקלים, מאוסקלים! הנה כל הכלים! מכונת בועות? זכוכית מגדלת? סרט דביק? מפתחות זהב? וכלי מיקי מאוס סודי. זה כלי מיקי מאוס שיעזור לנו אחר כך. תראו, זה טודלס. שלום, טודלס. וואו, שלום לך. טודלס הביא לנו את כלי מיקי מאוס כשנזדקק להם.